election candidates. First up, ביבי. אין לי אמון בו. בתור ראש ממשלה, הוא לא כל כך... אז הוא לא הוכיח את עצמו כל כך. ביבי הוא פוליטיקאי במלוא מובן המילה. I don't want to say, because I don't like him. לא אמין. אתה סומך עליה? על מי? על ביבי. לא. אישית לא מסמפתת. פוליטיקאי טוב, הוא מסוג ששורד, הוא איש חזק בפני עצמו, הבעיה איתו שהוא, האידיאולוגיה שלו כבר לא מתאימה. מנופוליסט. Next up, what do people think about this man? Labour leader, Amir Peretz. לדעתי הוא לא מספיק נבון לעשות את הבחירות הנכונות. עם יועצים טובים הוא יצליח לנהל את העניינים כמו שצריך. I want to like him, but it's hard. אני חושב שזה נחמד, שיש מזרחי סוף כל סוף, שפורץ קדימה, רק חבל שזה אמיר פרץ. יש לו סיכוי? עם השפם לא. אין לו ניסיון בתור ראש ממשלה, אבל הוא הוכיח את עצמו בתחומים חברתיים. אין לו דמות של מנהיג, זה הבעיה העיקרית שלו. בתחסו אקטר ביג'י לל... اكثر واحد بيجي للناس بحالها واكثر بيجي للاشياء الاكثر حفراتيه الاكثر اجتماعيه acting PM Ehud Olmert is steering Kadima to lead the polls but what the students here have to say about him the corrupt man and it doesn't fit to be a prime minister לא טוב להיות ראש ממשלה לפי דעתי I don't like him לא דלמת לא שמי עסקן פוליטי הוא המועמד הכי שהכי נראה לי. אהוד אולמרט בעיקר רוכב על הגל עכשיו. אין שום סיכוי בעולם שיש זה היה יכול להיות ראש ממשלה בשנים הקרובות במדינת ישראל. אינו מוכן יעשר. And finally, one last question. Come March 28th, who will you be voting for? כנראה לקדימה. איחוד הלאומי? קדימה. מרץ. אני בעד עלי ירוק. מרץ. מרץ. עד אישי בין ובין סונדוק אל אכתרוע. למי להצביע? אני לא כל כך מאמינה לאף אחד.